ברשות הרבנים והשכוללים. אני לא רגיל לדבר איך שאני אדבר היום. מאוד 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 אני עוקב אחרי כל מה שהולך פה במצב של היום בעולם, והגעתי למסקנה שאנחנו באמת מאוד מאוד קרובים, רק שאף אחד לא יכול להגיד עד כמה אנחנו קרובים. אין כבר מה לצפות. היום רואים איך שעשיו וישמעאל ביחד. האדום שחשבנו עליו שהוא אחינו, היום רואים שהוא לא אחינו. ופשוט רואים את הדברים כמו שחז"ל אמרו, אין לנו להישען אלא על אבינו שבשמיים. זהו. האדם צריך לפתוח את העיניים שלו ויראה את זה. אנחנו היום חיים תקופת הבירור, מי לשם אליי. גמרנו עם המצחקים, אין כבר צחוק. היום חיים את התקופה של מי לשם אליי. זהו. ואתם יודעים רבותיי שביציאת מצרים בגאולה היה אותו דבר. במכת חושך כל הרשעים מתו. ראיתי השבוע שעבר אחד מגדולי הדור, אני חושב אם אני לא טועה, אם זה חידוש הערים או זה היה הבן שלו, שפת אמת או האמרי אמת, אני לא יודע, שהוא פעם שאל כשהיה אצל האדמו"ר מבעלז, שהייתה שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, אז הוא אמר לו, על מה דיברתם בשבת? אמר לו שהוא הזכיר מה שראה אצל האמרי אמת או השפת אמת, הוא לא יודע, אני לא רוצה חשלום להביא דבר שזה בטעות. הוא שאל שאלה, למה במכת חושך הקדוש ברוך הוא היה צריך להרוג את הרשעים? שיחיו וישארו במצרים. באמת, שאלה טובה. למה הקדוש ברוך הוא הרג אותם? ודאי היו מאמינים בהקדוש ברוך הוא, אלא פשוט לא רצו לצאת ממצרים. אז למה שיהרוג אותם? הוא אמר, כשיש גאולה, אין גאולה לחצאים. הוא גאולה או אין גאולה? כשהוא לא יכול לעשות גאולה. מה זה גאולה? גאולה זה לא, זה כמו אדם יוצא מהבית סוהר ואחר כך יש עוד דלת. זה לא גאולה. בסדר, יצאת מהחדר שלך ואתה עוד עדיין בבית סוהר. זה לא גאולה. אתה בסדר, יש שם חדר אוכל גדול, אבל אתה לא יכול לצאת, אז מה הועילו? או גאולה, אין חצי גאולה. אז לכן רבותיי, היו צריכים למות. ככה שהגאולה תהיה שלמה. כשהוא גאל אותנו וגאל את אבותינו. ואלה שלא נגאלו אז מתו. אז זהו, גמרנו, אין חצי גאולה. לכן רבותיי, אמרתי שאנחנו היום חיים בתקופה של הבירור, מי לשם אליי. אין גאולה. אני אספר לכם סיפור, שזה פשוט, אתם לא תאמינו איך הקדוש ברוך הוא מגלגל דברים. אתם כמו, אני פה אחים בוגר מכם כולכם. אז אני יכול לדבר על, ברוך השם, על מה שאני רואה כל הזמן בחיים, מה שאני מקבל קהל שומע. אתמול ראיתי נס אדיר. ראיתי איך הקדוש ברוך הוא עושה דברים. באמת, אנחנו משוגעים שאנחנו לא עוקבים אחרי הקדוש ברוך הוא. אבל זה הפסיד גדול שלנו, שאנחנו לא מסתכלים, לא עוקבים, לא רואים. זה כמו שאומר הרמח"ל, איש עיוור שהוא עיוור, ואיש עיוור שהוא רואה, אבל עושה עצמו שהוא עיוור, לא רוצה לראות.
רבותיי, לפעמים אנחנו חיים דברים ולא רואים אותם באבות הרבים. איי, לא פותחים את העיניים לראות. אם היינו פותחים קצת יותר, היינו רואים דברים נפלאים של הקדוש ברוך הוא. אתמול קיבלתי קהל כל היום, מהבוקר עד הלילה. הייתי ממש עייף, באמת. הכוחות שלי כמה הלכו מרוב צער, עד שבאמת הייתי צריך אפילו ללכת לבית לנוח, לא יכולתי למה כי למתי המלך, הם סכנים, מחכים שעות ואני אלך לנוח. טוב, באה איזו אישה עם התינוק שלה, בוכה. החבר שלה עזב אותה, היא לא נשואה, צער, בת ישראל, לא נשואה, מגיעה לי, יש לה ילד, והחבר שלה ברח, עזב אותה. ודאי צער גדול, לא היה מה לעשות. חיזקתי אותה, שתשמוע על עצמה, חיזקתי אותה והצניעות, טוב ככה, אחרי שעה. שעתיים. אני מקבל בן אדם, הוא בא. הוא אומר לי, אני רוצה ברכה למה? עשיתי עבירה גדולה. מה העבירה? אני לא יודע, עשיתי עבירה גדולה. מה? איזה עבירה? הוא הלך עם אישה ונולד לו ילד. לא עזב אותה ומתחרט. אמרתי, התחרטת? אמר לי, זה כבר שעה שאני כמו משוגע. אמרתי, זה כבר שעה אני כמו משוגע. ובאתי מיד מחדרה, באתי לכאן. ומה אני רואה כאן? אמרתי לו, מה אתה רואה כאן? היא למטה, עם התינוק. לקחתי הרשימה, פלונית. אמר לי כן. ומה היא עושה למטה? אני לא יודע. אבל שזה קרה לה. מה את עושה פה? לפני שעתיים הלכה, היא טעתה בדרכים, ורק מסתובבת. ובסוף הייתה צמאה, והיא עוד פעם חזרה, וכשחזרה, הוא הגיע. אז עשיתי להם שלום. אבל שלום של רבנות. שילכו מיד שבוע הבא לרבנות, להתחתן. תראו רבותיי, תשמעו, זה סיפור קטן. אבל איך הקדוש ברוך הוא עושה? איך מסדר, איך הקדוש ברוך הוא עושה דברים? איך? ואנחנו רואים אותם. זה לא דברים סתם, זה דברים שהקדוש ברוך הוא מתכנן, הקדוש ברוך הוא התוכנית של הקדוש ברוך הוא זה הגאולה. איך הגאולה הזאת יכולה לבוא? איך? כשאתה רואה אמריקה איתך, וזה אי אפשר. הגאולה היא באה בדרכים שאנחנו נרגיש שאין לנו על מי להישען. בעבורת הרבים אנחנו התרגלנו לחיים, ככה, התרגלנו לחיים. אז החיים אצלנו זה חיים נורמליים, אבל תוציא את ההרגל של החיים. האדם באמת, אם האדם יצא מההרגל שלו, הוא יגלה דברים אחרים. יגלה עולם אחר. הוא יגלה שהוא חי בעולם אחר. רבותיי, אני אשאל לכם שאלה. מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא יצטרך לומר למשה רבינו לעלות לשמיים? להוריד את התורה. מה הסיבה? מה הקדוש ברוך הוא יכול לתת את התורה למשה רבינו? כשמשה רבינו למטה, כן או לא, הערבים. מה הבעיה? מה הבעיה שצריך שמשה רבינו יעלה לשמיים, והמלאכים שמה ילחמו איתו, ומסכן, משה רבינו יהיה בבלגן עם כולם, ואחר כך בסדר, אנחנו נצטרך אותם. בשביל מה כל זה? בשביל כל זה? התורה לי משייכת, הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לתת אותה, בבקשה, תן אותה. עד עכשיו. כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, וידבר, כה תדברו ואתה תצווה. מה הוא? אמר לו, זה בשמיים, פה למטה. אז
פה למטה, ילמד איתו באיזה פינה, מה יש? באיזה פינה ישיב איתו, מה עלית למרום, שבית שיבי, לקחת מתנות באדם, מה צורך? זה באמת, אני לא הבנתי, מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא לתת את התורה למשה רבנו, והוא משה רבנו בן ישראל, גמרנו את הסיפור, לא. אומר דוד המלך, תשמעו טוב את זה, זה הבעלי מוסר שאומרים את זה, זה לא אני. אחד שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך שואל שאלה אחת, לא שני שאלות. אחת שאלתי מאת השם, אותה אבקש. הדבר הזה שאני שואל, זה מה שאני מבקש, לא רוצה דברים אחרים, רק זה. דוד המלך הוא לא שואל מלכות, הוא לא שואל אויבים שהוא בידו, הוא לא שואל שאלות להיות חכם כמו שאמר שלמה המלך, הוא לא שאל שיהיה עשיר, וואלו, כלום. בראש העולם, תשאל הקדוש ברוך הוא שאתה לא. אחד שאלתי, מה? שבתי בבית השם. זה האחד שאלתי בבית השם. דוד, אם אני הייתי עם דוד, הייתי אומר לו, דוד, מה הבעיה שלך? תשב. מה? זה כמו להבדיל. רבי אומר לי, רבי דוד, אחד שאלתי, שבתי, בבקשה תשב. הנה בית המקדש גדול, יש לך בלי עין הרע פה הרבה מקומות, תבחור, מה השאלה? מה השאלה? אחד שאלתי, זה כמו ילד קטן, חצי ככה, מורי, אחד שאלתי בית, אותה בקש, מה? שבתי, אז תשב. אומר דוד המלך, שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם ולבקר. לשבת, כולנו באים, כולנו יושבים, אבל אנחנו מתרגלים, זהו זה, אחר כך, זהו, מזלזלים, מתרגלים. דוד המלך אומר לי, ולבקר, אני רוצה שכל פעם שאני בא, זה כמו ביקור, זה כמו שנותנים כרטיס למישהו, כרטיס ביקור, לבקר, אני מבקר, ביקור, אבל כל מחיי, כל יום שאני בא, זה יהיה כמו ביקור. זה קשה, תתנו סטייק למישהו, סטייק שהפעם לא טעם. וואי, איזה סטייק. אבל אם כל פעם תיתן לו אותו סטייק, יבוא יום ויגיד לך, אדוני, הפכת אותי לסטייק, מה? אני כבר לא מסוגל, אפילו שתאהב סטייק. זהו, גמרנו. רק מתרגלים. ברוך השם, כולנו עברנו שידוכים. איך היה השידוך הראשון שלכם? נו אלא, אתם זוכרים, רבי, אתם זוכרים כל אחד איך היה. ככה היינו כמו, ככה היינו יושבים, כמו שני ילדים קטנים. זה היה יום ראשון. היום השני קצת היה פחות מתח, היום השני קצת, היום השלישי כבר, הוא בא בכובע, שמו אותו כבר, אולי כבר, זהו, אם פעם בא עם כובע ומעיל, עכשיו הוא בא בלי כובע, רק עם כיפה, בלי מעיל, זהו, כבר ראתה אותו, זהו, כבר התרגל. אחר כך, כבר קוראים לה, נו, מה שומעים מה שלך? איך העניינים? כשמתרגלים, גמרנו. פעם אני הייתי באיזו סעודה, זה היה בפריז. כשהגעתי, אף אחד לא דיבר, היה ממש, היה כמו שהיה העולם, כמו בריאת העולם, היה, כולם שתקו, אין, אף אחד לא מדבר, מסתכלים עליי, כאילו, אחר כך, כשישבנו, הכוס הראשון, הכוס השני, אחר כך, צעקות, זהו, גמרנו, תרגל, זהו, גמרנו. רבותיי, זה הבעיה של תמיד להתרגל. מישהו יתרגל. אז כמובן דוד המלך עליו השלום, זה השאלה שאל. עד כדי כך שדוד המלך הוא כדי לצאת מהעניין של ההתרגלות, הוא היה תמיד היה אומר, חישבתי דרכי ואשובה. מה זה חישבתי דרכי? רבותיי, תשמעו טוב. מה זה דוד המלך אומר חישבתי דרכי? חז"ל אומרים שדוד המלך היה אומר, מחר אני עושה זה, מחר אני עושה זה, מחר אני עושה זה.
אחר כך היה עושה משהו אחר. בסדר, דוד, פעם אחת יעשה את זה, אני מסכים. אבל כל הזמן זה מה שדוד היה עושה. כל הזמן דוד מחשב דרכיו. כל הזמן דוד המלך מחשב דרכיו. למה? שיצא מההרגל. זאת אומרת, שיוציא את... זאת אומרת, בעבודת השם צריך לייצר כוחות. צריך לייצר כוחות. כל אחד כפי... רק על ידי מוסר. המוסר עוזר הרבה מאוד. מי שלומד מוסר, מי שלומד דברי חסידות, גם חסידות זה דברים נוראים. מי שלומד דברים עמוקים של הבעל שם טוב, דברים של גדולי הדור, דברים של גם גדולי זמננו. זה מה שמוציא אותנו מכוח ההרגל. אז לכן רבותיי, השאלה ששאלתי לכם, ובאמת, מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא? באמת, מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא? שייתן התורה למשה רבנו, פה למטה. אתם יודעים מה הסיבה? הקדוש ברוך הוא רצה להראות למשה רבנו, איך זה נראה העולם הבא. תשמעו טוב. איך נראה העולם הבא? אתה יודע? הפעם לא ראית. מי ראה את העולם הבא? הצדיקים האמיתיים רואים את העולם הבא כל יום מתוך הגמרא, מתוך התורה. האור הגנוז שבתורה. זה העולם הבא. זה העולם. אתם תרצים איזה ראשי עם תוספות. פיריש הקונטרס, בא רבינו תם שואל שאלה, ומשאיר השאלה וצריך עיון. אתה בא, אתה מתרץ אותה. אתה מחייך. זה העולם הבא. כשאדם מבין, אבל כדי להבין, צריך באמת לאהוב את התורה. לאהוב אותה. אם אתה לא לאהוב אותה, אתה לא מבין. להבין מה זה כסף, לאהוב כסף, אתה צריך לדעת את צורת הכסף, ואתה יודע את ערך הכסף. אבל אם אתה לא יודע, אתה לא תאהב, אתה יודע כלום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רצה להראות למשה רבנו, איך זה העולם הבא? אתה יודע מה זה בעולם הבא? שם אין עניין של הרגל. איפה שיש ההרגל, אדם מתרגל, זה רק איפה שיש היצר הרע, בעולם הזה. ולכן דוד המלך אמר, דוד המלך אמר, ולבקר בהיכלו, אני רוצה ביקור בעולם הבא. זה, אין שם הרגל. אדם, אין שם יצר הרע. שם אתה רואה את האמת. אתה חי באמת. ולכן רבותיי, הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבנו יראה מה זה, איך את התורה הקדושה שהוא נותן לנו, הוא נותן לנו אותה מהעולם הבא. ובעולם הבא, שם אין עניין של הרגל. אתם באים כל יום ללמוד, בסדר. אבל האם אתם באים מתוך הרגל, המונית באה, סוגים את עולים, באים, יוצאים, יורדים, מונית, בית, אחר כך, זה יכול להיות כמו הרגל. מתרגלים. זה דבר ששגרת החיים, אבל אין הוספה של האדם עצמו. הוא לא מוסיף מזה כלום. אז הוא יכול, אני חושב שלום, אולי אני טועה. הלא לאדם שיצא שכרו בהפסדו. הלא לאדם שיצא שכרו בהפסדו. צריך לתת חיות. זוג אחד השבוע קיבל שוק. שכל מוצאי שבת הולכים לקפלן ושמה עושים הפגנות נגד החרדים. שונאים חרדים בדם. רבים. בכלל, אצלם אנשים גדלו חרדים עד דקה שמה. חרדים
זה לא המקום שלו פה. חרדים שיחזרו לגטו, אין להם מה לעשות פה. אלא מה? גילו שלבעל יש המחלה הנוראה, והרופאים פתאום ככה אמרו מה לעשות. אז יש לו בעבודה יש איזה יהודי שעובד אצלם, כיפה ומרעננה. אותו יום כשהגיע כבר לא עם חיוך, לא עם הדגל שבו הוא מפגין כל לילה, כל מוצאי שבת. הוא כבר בא עם דוח של רפואי שאין לו הרבה זמן לחיות. חיוור. היהודי החרדי עם כיפה מעיז. אומר לו, אדוני, כוס מים. מסתכל עליו. תביא כוס מים. אפשר לשאול, הכל בסדר? לא. סיפר לו. אולי תלך אצל איזה רב שתן לך ברכה. אתה יודע מי אני? אני נגד כל זה, ואני לא מאמין. אשתו הייתה שמה. אשתו אמרה לו, אז מה הבעיה ללכת אצל רב? יש בעיה? אם היו אומר לך ללכת אצל איזה רופא, פרופסור באמריקה, היית הולך, היית לוקח את המטוס הפרטי שלך והיית הולך. אז מה הבעיה? אמר לה בסדר. תאמינו לי רבותיי, השם עד. עמדו מולי כמו ילדים קטנים. עמדו מול האמת. מסתכלים על התמות של צדיקים במשרד שלי. מסתכלים על הנרות שאני מדליק. כמו ילדים קטנים. איפה הצעקות של מוצאי שבת? איפה הצעקות? כשעומדים, רבותיי, מול האמת, אין מה לעשות. ורבותיי, אנחנו היום חיים את הרגעים הללו, את השעות, את הימים, את השבועות, את החודשים, לא את השנים. אני בטוח שזה בקרוב. ככה אני לא יודע. את זה אני לא יכול להגיד. אבל אנחנו חיים, כמו שאומר הגאון מווילנה, את החבלי לידה. הגאון מווילנה אומר, המשיח זה חבלי משיח, זה חבלי לידה. חבלי לידה. אנחנו חיים את התקופה של החבלי לידה. כך אומר הגאון מווילנה. והגאון מווילנה אומר את זה. אנחנו יודעים, בנביאים כתוב, שלפני שתבוא הגאולה, ישמעאל ועשיו התחברו ביחד, ואת זה מה שאנחנו רואים היום. אף פעם לא ראינו ישמעאל ועשיו מתחברים ביחד כמו היום. ממש שידוך טוב, מחלת בת ישמעאל שהתחתנה עם עשיו. ממש רואים את זה היום. אלא מה? אסור לנו להפוך את זה לשגרה, להרגל, אלא זה ככה, זה לא ככה. מי שיפתח את העיניים שלו יראה שכל יום, מה שהולך כל יום, זה משונה ממה שהיה אתמול. הדברים משתנים, זה לא אותו דבר. פעם, היום אפשר לעשות איזה פוזל של, כדי שהפוזל יהיה שלם, צריך לדעת איפה לשים כל איך קוראים לזה? כל חלק וחלק במקום שלו. זה מתאים לי כאן, זה מתאים לי כאן, נכון, זה דומה לי, זה הצבע, זה דומה, נכון, זה דומה, אבל זה לא זה פה, זה צריך לפתוח את העיניים, לראות. ואנחנו חיים את זה היום. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יראה. ועכשיו,
כמה פעמים למדתם בבקמה, בממציאה, כתובות, פסחים, אבל כל פעם שאתם לומדים אותם, אתם לומדים אותם בצורה אחרת, זה לא כמו את המסכתות שלמדתי בישיבות, כשאני לומד אותם היום, או אם אני אלמד, איך שלמדתי אותם, זה שונה, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יעלה למקום ששם אין עניין של התרגלות, אין. שם מלאכים אוהבים זה את זה, שם אין יצרה, שם איזה עולם שלם, עולם האמת, עולם השלימות. פה עובדים, העולם הזה זה עבודה, עבודה, זה כמו איזה בן אדם אתמול אמר לי, כבוד הרב, איך עושים כדי שאני עולה בכעס? אמרתי לו, איך עושים? זה עבודה. אמרתי, מה אתה עושה? אמר לי, אני רופא שיניים. אמרתי לו, נו, כשאתה מוריד את השיניים שלי, אתה מוריד אותה בכעס? אמר לי, לא. אז אמרת, איזה כעס יש לך? אמר לי, בבית אני כעסן, בבית. אמרתי לו, זה עבודה. תעשה כאילו, אתה עוקר שיניים בבית, ותהיה רגוע. תהיה רגוע, יש לך עבודה טובה. אם אתה תוריד שיניים של הקליינטים שלך בכעס, אף אחד לא יבוא אצלך. זה עבודה, צריך לעבוד, זה עבודה. שורש העבודה. הקדוש ברוך הוא רצה שמשה רבינו יראה איך ששם חיים בלי התרגלות. גם פה אפשר לחיות אותם חיים. ראיתי רבותיי משהו יפה מאוד. מהרב שך עליו השלום אומר, מביא את זה גם כן. אומר, אדם כעקב מכם, תשמעו טוב את זה. אז מה רש"י אומר? מה זה אדם כעקב מכם? רש"י אומר, כמו שאדם הראשון הביא, לא הביא מן הגזל, הוא הביא מדבר שזה שלו, אותו דבר. אם אתה מביא קורבן, תביא קורבן מהכסף שלך, אתה מביא מהגזל. אז כולם נופלים על רש"י. מה, איזה אבא אמינה שאני מביא קורבן לכפר, מביא קורבן תודה, מביא קורבן מה אני אביא מן הגזל, מה אני משוגע, נבול, מה זה? מה זה? אל תביא מן הגזל, תביא כמו, בישתם האדם הראשון, בסדר, האדם הראשון, הכל היה שלו, איזה גזל יש לאדם הראשון? איזה גזל? אין גזל, הכל שלו. כמו שהאדם הראשון לא הביא מן הגזל, גם אתה תביא מן הגזל. מה נפקא? מה פירוש? שתי שאלות. איך אני אביא מן הגזל? והדבר שלי, הדבר שהכל שלו, איזה אהבה אימן. אז אומר מרן רב שך, משהו יפה. אומר, האדם צריך ללמוד מהאדם הראשון. כמו שלאדם הראשון, הכל היה שלו, ולא הביא מן, גם אתה, בכוח שלך, תעבוד על עצמך, שאתה תהיה כמו אדם הראשון, שהכל שלך, רק מה ששלך אתה מביא. תהיה אתה, לא תהיה מישהו אחר. אנחנו רבותיי, כשבאים להתפלל, בעבוד הרבה פעמים, אנחנו דו פרצופים. אני בשביל הבית, אבל בחוץ אני מחייך, מה שלומך, קובץ אליי בבית, מכות עם אשתי, מכות. עם אחרים, מכות. אבל בבית הכנסת, ככה, אתה לא אתה. אתה צריך להיות אותו בן אדם בבית, אותו בן אדם בחוץ. זה התורה. אתה לא יכול להיות שניים. אחד בפה ואחד בלב. לא, אתה צריך להיות אותו בן אדם. יש איזה בן אדם אמר לי, רבי דוד, איזה זכות יש לך. אמרתי לו למה? יש לך זכות אבות, יש לך ישיבות, יש לך זה, יש לך זה, יש לך זה. תסתכל עליו. אמרתי לו, אתה יכול להיות יותר טוב ממני. תעשה מה שאני עושה. גם אתה יש לך זכות אבות, יש לך אברהם, יצחק, יעקב. להפך, אתה יותר טוב ממני, למה? כי אני, אחרי 120 שנה, יגידו לי, למה אתה
עם כל מה שהזכות יש לך, למה עשית זה? ולך יגידו, וואו, אתה עבדת. לך ייתנו יותר שבח ממני. אז אתה יותר טוב ממני. מה אתה חושב שאני יותר טוב ממך? אתה יותר טוב ממני. תעשה. רבותיי, אדם כעקיב מכם תביא, כמו אדם ראשון שלא הביא מהגזל. גם אתה תעבוד על עצמך. שבעזרת השם אתה תגיד לעצמך, אני אדם ראשון. מה ששלי זה שלי. מה ששלי זה לא שלי. זה מה שהתורה כתבה, תהי כמו אדם ראשון, זה ככה, זה עובדה. זה עבודה של האדם. רבותיי, אני חושב, זה התשובה. למה הקדוש ברוך הוא לקח את אדם, משה רבינו לשמיים, ונתן לו שמה את התורה, שמה לימד אותו, כדי שמשה רבינו שיראה את המלאכים, כמה אוהבים את התורה, שיראה, אין יצרה, נו הם אין להם צרה, לי יש יצרה, אז גם אתה יכול, לא להיות לך יצרה, נתן לך הקדוש ברוך הוא את התורה. בראתי יצרה, בראתי תורה, מה אתה רוצה? תסתכלו עליי. אתם חושבים שאני צדיק? תסתכלו טוב עליי. אני לפעמים שלי, היצרה שלי פי מיליארד יותר חזק ממכם. יותר ואדם רוצה להיות דומה לאבותיו, אז היצרה לא עוזב אותו, מפריע לו עם מחשבות, עם אמרות, דרבה. אין לכם השגה. ברוך השם, עובדים. צריך לעבוד. מתגברים. אתה יודע מה מפחיד אותי תלמיד? המילים של הגאון מווילנה. אתם רוצים לדעת מה אומר הגאון מווילנה? הוא אומר בשמיים, אין גיהנם. אין גיהנם. אין אש. מה שישמע זה הבושה. הבושה. יראו לך כל מעשה שעשית. איזה בושה. זה הגיהנם. אלה המילים מפריעים לי, הבושה. מפריעים לי הרבה. אז רבותיי, זה מה שמשה רבינו עליו השם ראה בשמיים. ראה אדם שחוטא, כי בשמיים זה אמת. בשמיים זה עולם האמת. שם אין איזושהי התרגלות. אין שמה זה... הכל זה ממעל הטבע. ממעל הטבע. זה מה שרצה. הרבה פעמים סיפרתי לכם, ובזה אני מסיים. הרבה פעמים סיפרתי לכם על מורי ורבי, רבי שמואל לופיאן עליו השלום, שכשהלכתי לבקר אותו, ופשוט היה אומר, הוא פעם סיפר לי ראיתי שהיה נוגע בשיניים שלו. כך היה קצת הוא זז, את הגב, כאילו כואב לו. אמרתי לו, כבוד הרב, יש לו בעיות בפה, בגב? כן. אז אולי אני אעזור לרב, רופא שיניים. מה הייתה התשובה שלו? כשאני לומד, לא כואב לי שיניים. אין לי כאבי גב. זאת אומרת, רבותיי, מה? הראש שלו בתורה. הראש שלו בלימוד. אז זה הרפואה, התורה מרפאה. זה הרפואה. התורה מרפאה אותו, לא מרגיש את הכאבים. אז אמרתי, אז כבוד הרב, אז בגללי, כי אני מדבר איתכם, אני מפריע לכם, אתם בגללי מפסיקים מהלימוד, אז אני קוראים לכם את האיסורים הללו. חס וחלילה. אותו, ממש, אמרתי לו, מיד רציתי לעזוב. למה אמרתי, אם אני אשאר איתו, זה רק יכאב לו. אז הוא עדיף שאני אלך ככה, ישקוע בלימוד, וכך אין לו כאבים. מיד הוא אמר לי, אני אגיד לך דבר תורה קטן, מהקצות החושן. אתה יודע שהקצות החושן הוא כתב 3 ספרים. ואחד הספרים שכתב זה שף שמעתתה. ומורי ורבי רב חיים שמואל לופיאן, הוא כתב חיבור רווחה שמעתתה על שף שמעתתה.
הוא כתב את זה כשהיה בגיל 33, מורי ורבי עליו השלום. הוא כתב שם בהקדמה, איך שבעל הקצות החושן, איך היה מתחיל סדר הלימוד שלו? איך היה מתחיל סדר הלימוד שלו? היה פותח את הגמרא והיה אומר, רשע, מה לך לספר חוקיי? ככה זה היה הסדר שלו. היה קורא לעצמו, רשע, מה לך ולספר חוקיי? ואחר כך היה מתיישב והיה לומד. אמר לי רחם שמואלופיאן, היום בעוונות הרבים אנשים לפני שמתחילים את הלימוד שלהם, מה יש בחדשות, סיגריה, כוס קפה, מדברים, וככה פותחים את הגמרא. אמר לי רחם שמואלופיאן, ככה מתחילים ללמוד. ככה זה היה אתמול, ככה זה היה שלשום, ככה זה עוד פעם היום. אצל רחם שמואלופיאן, אצל קצות החושן, התחלת הלימוד שלו הייתה, מי אתה בכלל לבוא לשבת ללמוד? זאת אומרת, לפי הדברים הללו, הוא רצה להוציא את עצמו מההרגל של הישיבה, לשבת ללמוד. אני לא בא לשבת ללמוד בגלל שאתמול באתי וישבתי ללמוד, לא, אני אפס. הרבי מצאנז עליו השלום, רבי יקותיאל עליו השלום אמר, כשפותחים גמרא, הדף הראשון הוא ריק, והדף האחרון של הגמרא ריק. אמר, למה פה ריק ופה ריק? לא אמר לי, הוא אמר, למה? הוא שאל, הוא אמר, כשמתחילים לשבת ללמוד, האדם צריך להגיש שהוא ריק. בפעם שסיים את הגמרא וסיים את הלימוד, נו, מה פעל? אתה עוד ריק. אתה עוד ריק. מה, אני ריק, אז זה ייאוש. זה ייאוש, אני מתייאש. לא, אתה לא מתייאש. זה להפך, זה יחזיק אותך. למה? כי מאחר ואתה חושב שאתה ריק, אז נו. אז זה, כמו שאמרתי לכם, להוציא את האדם מההרגיל שלו. ורבותיי, אתם יודעים את זה, אנחנו היום חיים את התקופה הזאת שאסור לנו סתם להגיד, טוב, זה ככה, טוב, הייתה שואה, היה זה והיה זה והיה זה, מתרגלים, ופעם היה ככה, ופעם היה ככה, ופעם היה ככה, ופעם היה ככה, אז אנחנו מתרגלים לחיים, ככה, זה ככה, לא, זה לא ככה. מאדם מסתכל יפתח את העין שלו, זה לא אותו פוזל, זה לא אותו פוזל, זה לא ככה הדברים, זה טעות. הדברים מתקרבים, הדברים משתנים, רק אתה נרדם. כמו שאומרים, בן אדם עליך נרדם, קום קרא. אתה רדום, אתה נרדם, אתה חושב שאותם דברים, לא. הפוזל הוא שונה, הוא משתנה. מהשואה שהייתה לפני כמה 60, 70, 80 שנה, זה הרבה השתנה, והיום זה לקראת דברים אמיתיים שמתקרבים, ממש צריך לפקוח את העיניים ולראות שבאמת הדברים הם משנים צורה. רק בגלל שהתרגענו. רבותיי, כמו שאמרנו, רב חיים שמואלוביץ' עליו השלום, הוא אומר ככה, הוא אומר, מה פירוש? ואל יבוא בכל עת אל הקודש. הוא שואל שאלה עצומה. מה פירוש? אז הוא מביא את רש"י. שרש"י, מה אומר רש"י? רש"י אומר אהרון, לא בגלל שאתה כהן גדול ואתה צדיק, אתה יכול לבוא בכל עת. אתה תתרגל. פעם בשנה תבוא. פעם בשנה תבוא. אתם מבינים רבותיי, פה מדובר באהרון הכהן. פה לא מדובר באדם פשוט. באהרון הכהן, שיהיה צדיק יסוד העולם. מה אומרים לו? אל תבוא בכל עת. אתה אהרון, אתה אח של משה רבנו, אתה צדיק יסוד העולם. אבל אל תבוא בכל עת. אתה תתרגל. פעם בשנה. פעם בשנה. תבוא. תתכונן. אפילו פעם בשנה תתכונן טוב. 7 ימים של פרישה. 7 ימים של קדושה.
והיה בוכה, והיו נותנים לו על הראש והיה בוכה, כי הם חושדים בו, והם בוכים כי חשדו בו. למה? יש עניין של אדם מתרגל. איך אתם מסבירים כולכם? קדושים תהיו, כי קדוש אני. איך אתם מסבירים? מה, כשהוא רוצה מה, קדושים תהיו, הוא אומר לנו, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. מה, אנחנו יכולים להיות קדוש כמוהו? מה אתם מסבירים על הפסוק הזה? הקדוש אומר ציווי, אתה, קדושים תהיו, תהי קדוש. אתה אומר לך, למה? כי קדוש אני השם, כי אני קדוש. בגלל שאתה קדוש השם, אני אהיה קדוש. אתה השם, מי אני? התשובה היא, האדם כמובן יכול להגיע לקדושה. אם הקדוש אומר לכם, קדושים תהיו, האדם יכול להיות. זה יכול להגיע. ראינו צדיקים קדושים, ראינו צדיקים. ראינו אנשים צדיקים שיחיו מתים, ראינו בעיניים שלנו ניסים ונפלאות, ראינו דברים, ראינו שיש בורא עולם. אם השם אומר לך, קדושים תהיו, אתה יכול להיות. ובדווקא הקדוש אומר לך, מחזק אותך, כי קדוש אני, אם אני קדוש, גם אתה יכול להיות קדוש. אלא מה? מה אומר הרמב"ן? בזה אני מסיים, תסלחו לי. אומר, מה זה קדושים תהיו? להיות, קדש עצמך במותר לך. האדם יכול להתקדש בדברים שמותרים לו. כל כך זה על ידינו. אתה אוכל? תאכל. בתיאבון. אבל אל תאכל יותר מדי. אל תאכל עד שאתה מקיא. אתה רוצה לשתות? ערק, תשתה. אבל אל תשתה עד שאתה משתכר. אתה לדבר. תיזהר מה שאתה מדבר. גם בדיבור תיזהר. קדש עצמך במותר לך. זה קידושים תהיו. ממש, זה דברים. לכן רבותיי, אנחנו מתרגלים לאכול. הפה הוא פתוח. הפה הוא, תמיד אני אומר, איך אומרים את זה? מועד לעולם. יש איזה, יש גמרא מפורשת, אדם, כן, אדם שיושן ועל ידו יש לו מעורר שמישהו ילווה לו, אותו בן אדם הסתובב נתן מכה למעורר ושיבר אותו, אז מה יעשה? צריך לשלם אותו, כן, צריך לשלם אותו. אבל למה ישלם אותו? אני ישנתי, לא עשיתי בכוונה. אבל אתה צריך להיזהר, אדם מועד לעולם. אתה צריך להיזהר, גם כשאתה יושן, אתה יכול לשבור אותו. אדם מועד לעולם, גם כשאתה יושן. אז רבותיי, הפה הוא מועד לעולם. הפה הוא פתוח. הפה הוא מועד לעולם. הוא פתוח. צריך לקדש אותו. איך מקדשים אותו? מה שנכנס לפה, עוד פעם, מה שיוצא מהפה, צריך לקדש אותו. רבותיי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות ואת השם. אל תשכחו להתחזק במוסר. אני מקווה שאתם לומדים גם הסדרים הראשונים של הבוקר, איזה 10 דקות של מוסר. זה, בעזרת השם, גם איזה רבע בפרט עכשיו שאנחנו בעניין של הספירה, למתן תורה זה חשוב מאוד, וכמובן לא לשכוח להתפלל על החטופים, על אלה חיילים שנמצאים במלחמה, שקדוש ברוך הוא ישמור אותם כן לרצון. הבוקר הלכתי לנחם, מסכנה
פה משפחת הסולין, שהבן שלהם נהרג ביום שבת, בעונות הרבים. היה צריך להתחתן, הייתה שם הקלה שלו, עם סמלה של חתונה, והוא הלך לעולמו. כמה רבותיי, משכילים, סובלים, ההורים שלו. צריך להרגיש את זה. אנחנו לא יכולים לעשות כלום, אבל אנחנו יכולים לעשות הלימוד שלנו, להתפלל עליהם. זה התרומה שלנו כלפיהם. זה התרומה שלנו. שאנחנו נותנים צדקה בעבורם, לומדים להצלחתם, לפועתם. זה מה שאנחנו יכולים לתרום. אחרת אין מה לעשות. וחוץ מזה רבותיי, שגרת החיים, העניין אומר הגאון מווילנה, שהמשיח יכול לבוא תוך 3 שעות. כל העניין של גוג ומגוג, 3 שעות. מי ששמע הגאון מווילנה אומר את זה לפני כמה מאות שנים, זה היה צחוק. 3 שעות, מלחמת גוג ומגוג 3 שעות. היום רבותיי, כשאנחנו יודעים, הטילים והאטום, אנחנו יודעים היום שזה בדיוק 3 שעות, ושמעתי איזה אחד גדול מהביטחון של אמריקה, שאמרה שהוא בעצמו, בפה שלו אמר, לפי המידע שיש לנו, אם אנחנו נגרר לאיזה מלחמת עולם, זה לא ייקח יותר מ3 שעות. בדיוק מה שהגאון מווילנה אמר לפני כמה מאות שנים, בלי מחשבים, בלי אינטרנט, בלי שום דבר. הכל נאמר ברוח קודשו, מתוך התורה, מתוך האור הגנוז שבתורה. מה שאמר, זה מה שאומרים היום. למעשה, זה מה שאנחנו חיים היום. אנחנו חיים תקופה, רק מה? התרגלנו, כן, כבר אמרו לנו, כן, כל פעם משיח. רבותיי, הפוזל זה לא אותו דבר. הבנתם אותי? הוא דומה. זה כמו רבותיי, אני אתן לכם פוזל של דשא. איך תדעו איפה לשים כל אחד? דשא זה דשא, כל הכל דשא. יאללה, נו. איך תדעו, אני אתן לכם עצים. רק ענפים. אני אומר לכם, תקיב אותו. תקיב כל חלק וחלק. איך תדע? אתה תעשה הפוך בה והפוך בה לכולה בה. מה תעשו? הכל דומה. צריך עיון, צריך להסתכל, ואתה תמצא שהעלים פה, זה לא מתאים לפה, זה לא מתאים לזה, וזה פה צריך להיות, וזה פה צריך להיות. זה לא בלגן. אנחנו חיים בתקופה האמיתית של הגאולה. לכן אומרים בערבית, אביד יחדר, אביד מה יחדוס. במערכות תמיד שמעתי כשהייתי צעיר, אשריו למי שיזכה לגאולה, ואשריו למי שלא יזכה. למה? כי אשריו לזה שיזכה, אשריו. הוא יראה דברים שהיו יותר ממה שהיה ביציאת מצרים. יהיו דברים אדירים. אשריו מי שיראה. אבל אשריו מי שלא יראה. למה? מי שיש לו חיסרון באמונה, עדיף שלא יראה. כי הוא יסבול. כמו משל, טיל אחד נפל בין חיילים, היו 26 חיילים. טיל נפל. לא יודע מאיפה בא זה הטיל. נפל בין 26 חיילים ולא התפוצץ. נו, מה תגידו? מי שמאמין, וואו, איזה נס, הוא יעשה תשובה. מי שלא מאמין, מה יעשה? מקרה, או איזה מזל, לא יתפוצץ, ככה.
זהו. אבל מי שמאמין, איזה נס, איזה נס, ברוך השם, ברוך השם, איזה נס, איזה ושש, י"ק ו"ק, התחיל לפלפל, פלפולים, תהילים, היה לי תהילים. מי שמאמין, מאמין, אבל מי שלא מאמין, בעיה. לכן, אשריו מי שיזכה בגאולה, אשריו מי שלא יזכה, אבל יהיה רצון שכולנו נזכה בעזרת השם, בלי ייסורין, בלי כלום, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם, תן לכם ברכה והצלחה, אמן.